צריח. למה? רק ישר ורק לצדדים. לא באלכסון, נכון? הוא לא יכול באלכסון? וכמה שהוא רוצה. הרת, והמלכה? מלכה לא יכול ללכת. מלכה יכולה ללכת כמו הרץ ו... כמו הרץ והצריח? ביחד, נכון. לכל כיוון בלי הגבלה, נכון. נכון. אבל היא לא יכולה... אבל... לא יכולה לקפוץ כמו סוס. היא יכולה... קופץ, כן. היא יכולה לעשות את זה. נכון. היא יכולה לעשות את זה. נכון. היא יכולה לעשות את זה, וגם אחורה. נכון. וגם הצדדים. נכון. היא באמת עלייך, את גאון. באמת, משהו. אני לא מאמין. עכשיו, נועם, שאתה משחק איתו, הוא חושב חמישה צעדים, הוא עושה, אם תעשי ככה, אני אעשה ככה, ואת תעשי ככה, אני אעשה ככה, אז אני לא עושה את זה. הוא כבר חושב חמישה צעדים. איזה יופי. מחשב. גאון. סבבה. אגי, כן. החיילים בתחילה יכולים ללכת שתיים. כן. אבל אם הם כבר הלכו, אם כבר הם יצאו מהשורה שלהם, אז הם יכולים ללכת רק אחד. הבנת? זה לא יאומן. המהלך הראשון זה שתיים. המהלך? נגיד, החייל הזה רק יוצא. כן. איך קוראים לזה קטן? נו. חיילים. חייל, חייל, כן. בהונגרית זה פרות. זה עיקר. נגיד, והוא הלך לפה, או שתיים שלו, הוא יכול ללכת מעכשיו רק אחד. והוא אוכל, נגיד פה היה חייל, אז הוא יכול לאכול אותו. אם פה יש חייל, אז הוא לא יכול לאכול, הבנת? הוא אוכל באלכסון. והראית לנו את הסוס איך יכול ללכת? כן. איך? אני ראיתי כבר להגיד. אבל אני לא ראיתי. אה, פרש, לא סוס, פרש. נגיד הפרש פה. נגיד הפרש יצא. הוא יכול לדרג על חיילים. נכון, אבל איזה צורה? נגיד הפרש פה. הוא יכול ללכת ככה. לא, באות אל. לא, לא. תן לאחד, שתיים, ואחד הצידה. ואחד הצידה. רק אחד הצידה. כן. לא, שלוש קדימה ואחד הצידה. שתיים קדימה ואחד. למה? לא נכון. כן, כן נכון. שלוש, שלוש לפה. אם הוא פה. אחד, שתיים, שלוש. אבל זה שלוש. אחד, שתיים, שלוש. לא, הוא עומד פה. אחד, שתיים, ועוד אחד הצידה. שלוש. גם את זה הוא יכול לכל כיוון. לכל כיוון שיש לו אפשרות. הוא לא יכול ללכת. אם יש בזה חייל. אמא, אם יש חייל מהקבוצה היריבה. ונגיד, אם יש פה את החייל הזה, כן. והפרש אחד, פה, שתיים, לא. אז הוא, לא, אז הוא לא הולך יכול... אחת, שתיים, הוא שלוש. לא יכול לקפוץ. הפרש קופץ. כן. הבנת? עכשיו, מה קורה, רגע, מה קורה, בוא נראה, זה פה, רגע, קופץ לפה וזה פה, מה קורה, מה הסכנה? נכון, כל הכבוד. כן, אני יודעת כי אני כבר למדתי שחמט. זה משהו. למדתי שחמט ביום וכלי כלי. את יודעת שיש חוג שחמט או? מה? אני לא יודעת אם לגיל שלך, אבל... אבל אני יודעת... בשבילי לאיזה גילאים? אבל אחרי שאני כבר יודעת שחמט, אז... לא, את למדת שחמט לומדים שנים. שנים, שנים, יש ספרים, יש מיליון דברים, ולומדים. מי היה משחק שח במחשב? אפרים, לא? שחמט? אפרים היה משחק במחשב? כן, בטח. את יכולה לשחק מול ילדים מכל העולם? זה מה שאמרתי היום. בסדר, אבל נועם... לא, איזה סבא וסבתא יש. במחשב? כן. יש כזה בחירות של מאמא, של כל מיני מה שאנחנו... הכי יפה שאת מחטטת... יש כל מיני דרגות. לא, לא. יש, לא, בשחמט... יש דרגות הקל. מה? סבא, תן לי לדבר. במחשב של סבא וסבתא, יש כאלה. יש, אם יורדים למטה, אחרי הריבוע של המשחקים, יש בזה כל מיני משחקים, אם יורדים למטה, אחרי השלט, אם יורדים עוד קצת, אז יש כזה, על איך אתה, באיזה נושא אתה רוצה לשחק, ויש שם כזה נושא של שחמט. טוב לדעת. כאילו. אז יופי שדיברנו על זה, ויופי. נמיגו, אז את זה. יופי שדיברנו על זה. כל הכבוד לך. נו, יאללה. איתה, אין לי... נגיד...